בפרשת ואתחנן יש לנו את הפסוק הידוע, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. יש פירוש מתוק מדבש של אור החיים הקדוש. תקשיבו מה אומר אור החיים הקדוש. הוא אומר, אור החיים הקדוש, יש שלושה דברים, זה קשור אליך, יש שלושה דברים עיקריים שאנחנו מבקשים ומתפללים ודואגים עליהם בחיים. מה זה? זה חיי, זה מזונה וזה בנה. זה החיים שלנו, זה הפרנסה שלנו, וזה הילדים שלנו. ככה, ואז אומר אור החיים הקדוש, אבל דווקא שלושה דברים האלה, ההשגה שלהם היא לא תלויה בצדקות ובזכויות של האדם. מה שקובע לו הקדוש ברוך הוא, זה מה שיהיה. ואם כן, מה יוצא? יוצא שבן אדם עלול להתרחק מהקדוש ברוך הוא בגלל שהוא לא מקבל את הדברים האלה. למה? הוא משתדל בעבודה והוא מתפלל והוא עושה כל מה שצריך. ואז הוא אומר, ריבונו של עולם, למה אתה לא נותן לי פרנסה? למה אתה לא נותן לי ילדים? למה הבריאות שלי ככה? אומר אור החיים הקדוש, בשביל זה באה התורה ומצווה אותנו, ואהבת את השם אלוקיך. מה זה ואהבת את השם אלוקיך? תראו איך הוא מפרק את הפסוק. ואהבת את השם אלוקיך, שיכוון האדם לאהוב את השם במיוחד, שחסרים לו אחד מהדברים הבאים, שעכשיו נפרט אותם, שלא משיגים, אפילו אם הוא משתדל, ומשתדל ביתר שאת וביתר עוז בעבודת השם. הדבר הראשון, זה בכל לבבך. מה זה בכל לבבך? זה כנגד הבנים. אהבת הבנים היא ממלא את הלב של הבן אדם. כשאתה אוהב את הילדים שלך, זה ממלא לך את הלב. כמו שכתוב על אברהם אבינו, קחנה את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק. ולמרות שנחסר מן האדם מילוי של החשק הזה, אז הוא צריך להתחזק באהבה שלו לקדוש ברוך הוא. הדבר השני זהו בכל נפשך. מה זה נפשך? זה כנגד החיים שלך. נפש זה החיים שלך. שגם אם בן אדם חס ושלום עומד על ערס דווי, הוא יכוון להתחזק באהבת מי שנתן לו את החיים. זה לא קשור אליך, תתחזק. והדבר השלישי, בכל מרודיך. מה זה בכל מרודיך? זה כנגד הפרנסה. איך אמרו רבותינו? בכל מרודיך, בכל ממונך. אפילו נוטל את ממונך ממך. לא משנה מה המצב הכלכלי של האדם, הוא לא צריך למנוע את עצמו מאהבת השם יתברך, כי זה לא קשור אליך. זה דבר שהוא מאוד קשה, אבל הכל מופיע בפסוק. ואהבת את השם אלוקיך. איך? בכל תנאי. לא קשור לנפש, לא קשור לחיים, זה דברים שאתה מקבל מהקדוש ברוך הוא, ככה כותב אור החיים הקדוש. והוא אומר, שיתחזק האדם ביותר באהבת השם, שידע כי ודאי זכות גדולה לו לאדם היותו בן למלכו של עולם, והוא קרוב לקדוש ברוך הוא, כמה שהוא קרוב, יותר מהשגת כל העניינים והאמצעים שבעולם. ומוסיף אור החיים הקדוש, שאדם שזוכה לאהבה ודבקות אמיתית בבורא יתברך, אז כל הדברים שממילה מסביב הם נעשים קלים בעיניו, וזה הלשון שלו. והנה המשכיל בעניין חשק השם, כל זה, הוא מדבר על ענייני העולם, דבר קל הוא, בערך מה שהנפש חושקת בבורא. ואז הוא מסביר, הוא אומר, פרשת לך לך, אחרי שהקדוש ברוך הוא מבשר את אברהם אבינו, שהוא יזכה לזרע של יצחק, והוא יזכה גם לקבל את הארץ, מה כתוב שם? מה כתוב שם על אברהם? ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו. מה הדיוק של הנראה אליו? אומר אור החיים הקדוש משהו מתוק מדבש. הוא אומר, לכאורה על מה הייתה השמחה של אברהם אבינו שהוא בנה מזבח? היינו מבינים על זה שהוא קיבל עכשיו ברוך השם ילד, והבטיחו לו את ארץ ישראל והכל והכל והכל. אומר אור החיים הקדוש, לא. למה אברהם אבינו שמח? מצד השם הנראה אליו. זה השמחה שלו. זכיתי לראות את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא דיבר אליי. הוא זכה להתגלות אליי. וממילא הדברים האחרים לא היו נחשבים בעיניו. אבל היותר חשוב, שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליי, וממילא זה שיבטיח לי זרע, וזה שיבטיח לי את ארץ ישראל, ברוך השם, אבל היותר חשוב, והיותר גדול, שזכיתי ברוך השם לקרבת אלוקים, ואני קרבת אלוקים לי טוב, וזה בגלל שאברהם אבינו אהב, והיה דבק בקדוש ברוך הוא, וזה מה שאומר לנו אור החיים הקדוש, אנחנו צריכים להצמד ולהידבק בקדוש ברוך הוא, וכל הדברים שנראים לנו, לא נראים לנו, זה רק רעשי רקע. אני לא יודע, אני לא יודע.